אשתו ללובה, טנטורה זה היה משהו נורא. טנטורה היה כפר עשיר, בתים יפים, גרים כמו אירופאים, אתה יודע? וגם אנשים היו לבושות ויפה, ובאמת היה כפר... אחד אנס שם איזה ילדה בת 16, משהו כזה. אתה מבין? אבל זה מכוער מאוד, היה לנו בחור אחד, הוא נפטר בו, הוא היה פרא אדם. הוא לקח פשוט מאוד, ורצח אותם בתוך המכלאות. בתוך המכלאות, הם היו במכלאות. אתה יודע, חוטי ברזל כאלה, עגולים כאלה, אספו כל הגברים. הם יושבים שם, כל העם, על הרצפה. ובא מישהו ולוקח תת מקלע ומתחיל, זה מחליף מחסנית. מה אתה חושב זה? אבל אנחנו לא היינו כאלה. הוא היה יוצא דופן הבחור הזה, כן, מה שהוא עשה. והשתיקו את הדבר הזה. והיו חבר'ה שלקחו את הלוויורים ורדפו אחרי חבר'ה ושרפו אותם. זה היה משהו זוועתי וזה אסור לספר, אני לא אדבר על זה, כי זה... זה יכול להיות סקנדל שלם מהעניין הזה. אני לא רוצה לדבר על זה וזהו. אבל זה היה, מה לעשות, זה היה.